ברצוננו להודות לחנות פליישופ כספונסר ראשי לסרטון הזה. שלום חברים, אתכם קניות בעת, היום אני רוצה לדבר אתכם על חולצה מנדפת זהה מהמותג פליישופ. יכלתם לראות אותי בחולצה הזאת כבר בכמה מיני סרטונים, ואני באמת לובש אותה לאורך זמן כדי לנסות האם היא באמת מנדפת זהה כמו שאומרים בחנות של פליישופ, והנה כמה דברים שהגעתי אליהם. אז בעצם לדעתי החולצה הזאת היא פתרון מושלם לניתוב זהה בקיץ בחום הישראלי 30 פלוס מעלות. גם לא רואים עליה כתמי זהה בבית השחי, שזה ממש טוב לכל האנשים האלה שמזיעים הרבה כמוני, אז זה דבר ממש מעולה. החולצה עשה מ-100% פולייסטר, היא נמתחת לכל הכיוונים, מאפשרת לכם טווח תנועה תקין. יש את החולצה בצבע כחול ומודרני, לפי דעתי מאוד יפה. בד של החולצה מאוד מאוד דק, מנושה באמת מנדף זהה, ומאוד נעים למגע גוף, אתם כמעט ולא מרגישים את החולצה עליכם. אז כמו שאמרתי, בעצם עברתי עם החולצה הזאת כל הקיץ, והמצב דומה לתחתונית דרפית של פליישופ. אני בעצם דרכתי כל החולצות הקוטנה שלי, וקניתי לעצמי את החולצות האלה, שבאמת מנדפות זהה. כדי שגם לא יהיו לי כתמי זהה בבית השחי. חוץ מזה, אתם לא חייבים להאמין לחברים, אתם יכולים פשוט לקחת חולצה רגילה של מקוטנה וחולצה של דרייפיט מנדפת זהה מפליישופ, לעשות השוואה בין לעשות הריצה באחת ובשנייה, ולראות בעצם איך היא מנדפת זהה, אם חם לכם וכמה כתמי זהה יש עליהם. זהו, זה הכל, שימו לייקים, ירשמו לערוץ, לא לשכוח לכתוב תגובות, ללחוץ על הפעמון לסרטונים חדשים, ולהיכנס לאתר של פליישופ, יש להם הרבה מאוד דברים מעניינים.